צדיקים זה אלו שנרבים והם הצדיקים רבינו הקודש זה העיקר ותלמיד הקודש הבנת. אבל יהודי היום ברחוב שרוצה להתקרב לרבינו ולא יודע ספר תורה ולא יודע כלום, האם בשבילו להתקרב לרבינו על ידי הזכרת שמו, מה שכתוב בפתק, האם זה יפתח לו, יעזור לו להתקרב לצדיק? כן, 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 שיזכיר בכל עת צרה, בכל עת ובכל שעה ננח, שישיר את זה ושיהיה בשמחה. איך? כן. איך? זה דבר קל, וזה העיקר הכל. כי העיקר היא רבינו. נחמן. זה פשוט כתוב משורש דבר. ועשר אותיות עם 10 מין נגינה שגילה, 10 מין נגינה שגילה, וזה תולי הכל. כל הגולה. רק בהגיד בבוקר בפה, נח, בסיר, בצמחה, נח. על ידי זה יתקרבו כולם לרבינו, וזה יותר כדאי. עיקר הגולה זה רבינו. זה השם, נח, זה עיקר הגולה. נחמן. מיומן. זה עיקר הגולה. זה מסוגל לכל אחד, בכתב ובפרט, כל אחד שיתפלל ויגיד בפה זכות רבינו הקודש יגן עלינו, על כל יסוד. זכות נחמן. אם נגיד לעולם, אם אתם אומרים לעולם, העולם היום, אפילו הרחוקים שביותר, הם מחפשים דרך פשוטה מאוד ודבר טעים מאוד וקל מאוד בשביל להתקרב לקדושה, להתקרב לצדיקים. צריכים לפרסם על זה שהעיקר הגדולה תלויה ברבינו הבנת. להתקרב אליו. מה להתקרב? ללמוד ספריו ולקיימם. אז יהיה הכל זה, אז יהיה הגדולה שלו. מה עיקר העצה של רבנו? מה עיקר העבודה? זה עיקר עבודה, עיקר מה שהגיד רבנו, אמת כזה, שאין לו אוילום אמת כזה. וגם אנשיו אמיתיים, יש להם חלק בזה. וזה עיקר מה שאנחנו צריכים ללחום ולהתגבר על כל הרצונם, על כל... יהיה תלאות כאלה שכל אוילום, כל הגויים יתייחדו. כן. יהיה תלאות כאלה שכולם יראו בעיניהם את השמיזור והתורה והאמונה, וזה רבינו הקודש הוא כל דיבר שגילה וגם שיש ממנו מתלמידו רבי נתן, הליקוטי הלכות, ליקוטי נרון, כל דיבור שלהם זה תיקון כל אוילום, ועל זה היה במשיח והיה הגאולה שלנו. כל הגאולה תלויה ברבינו הבנת. שנזכה להתקרב אליו, ללמוד ספריו באמת ולהתקיים לקיים. זהו גם וידריך אותנו בכל התורה, זה העיקר, השורש והעיקר רבינו הבנת. כל תורה, כל דיבור, כל מעשה, כל שיחה שגילה באוילום, זה הכל חיותנו ותקוותנו.
וזה יהיה הגבולה. זה דבר ידוע לנו. בקבלה שרואים בחוש שהמחלוקת היה אבות זה היה עניין הגאולה. זה מתבשל לגבי זמן שרבינו הקדוש היה ואלו. זה מתבשל.